שלום לכם, כאן פרופסור עמוס רולידר. חינוך ילדינו רצוף לא מעט, ואפילו הרבה רגעים של אושר וסיפוק, עם העיקרים לנו מכל. אבל למען האמת, אתגרים לא פשוטים, והיום אפילו יותר לגננת, למורה ולהורה, שעומדים לא אחת חסרי אונים, מול תופעות קשות של התנהגות לא מכבדת, של תוקפנות, של היעדר ריסון, של היעדר איפוק, הבלגה, שליטה עצמית, סרבנות, או קשיים כתוצאה מליקויים, ליקויי למידה, ליקויי התפתחות. לא פשוט היום. יש מקצוע אחד חדש, עכשווי, ניתוח התנהגות עם קבלות. קבלות מדעיות, מחקריות. ויישומיות. בואו, אני רוצה להזמין אתכם, בואו ללמוד את המקצוע החדש הזה איתי ועם הצוות שלי במכללה האקדמית בית ברל בתוכנית דו-שנתית להסמכת מנתחי התנהגות. אתם תביאו את השינוי להורה, לגננת, למורה, שלא לדבר על איכות חיים אחרת גם לכם וגם למשפחתכם. בואו לשמוע יותר, בואו להיפגש איתי ועם הצוות שלי ב-30 באפריל, כאן במכללה האקדמית בית ברל. מחכה לכם.